נאמר עם המסירה הנהדרת הזו מקבל בחזרה ומופל שם ומחזיר והמשחק באמת מתחיל לברוח לשופט הוא חייב להרגיע פה את הרוחות כן, אני חושב שעכשיו הוא קצת מתלבט איך לעשות את זה כי הוא כבר פעמיים ויתר מעניין מה שקורה שם, נראה גם טלפונים שנעשים יכול להיות ניסיון להרגיע את הרוחות גם מסביב אולי אחרי מה שקרה, הם הייתם כל הרבה אנשים ששם נמצאים במקרה כנראה או לא במקרה אבל זה התחיל קשה ויכול מאוד להיות שזה בגלל מה שקרה כמה שעות קודם בכל אופן זה לא נראה טוב, זה התחיל ככה והמשימה היא בעיינים שאם שוטרים ייכנסו לחדר הלבשה אנחנו הולכים הביתה זה בדיוק מה שקרה אם המשטרה קיבלה הוראה לעשות מה שמשרד הבריאות או מה שאחראי על הבריאות שם אמרו להם זה ממש חיכו אם ילכו לחדר הלבשה אם ילכו לחדר הלבשה לא נראה שזה הולך להסתיים טוב לא נראה שיש פה רצון לפשרה